מנוונים חסרי כבוד. היצירות שנולדו לפני, במהלך ובתום התופת. מומלץ להזין באוזניות לחוויית שמע מרבית. כן, פריץ, אני אורזת. אני אורזת כי אחרת ייקחו ממך את משרת הרופא הראשי, וכי הם כבר לא אומרים לך שלום במרפאה שלך, ומפני שאתה כבר לא יכול לישון בלילות. מה לא בסדר עם צורת האף שלי או עם צבע השיער שלי? איזה מין בני אדם אתם? כן, גם אתה. אתם ממציאים את תורת הקוונטים כדי שתוכלו לכבוש את העולם, אבל לא תוכלו להחזיק באישה בה אתם רוצים? אתם מפלצות. או יותר נכון, חלקיקי מפלצות. כן, אולי אני לא הגיונית, אבל מה יעזור לי בעולם הזה ההיגיון? תראה אותך, יושב לך שם, מביט באשתך האורזת ולא מציא מילה. ואל תאמר לי שזה ייקח 4 שבועות. כל מה שקורה פה ייקח הרבה יותר מכמה שבועות. אתה יודע את זה, וגם אני. אז אל תאמר לי שזה ייקח 4 שבועות, בזמן שאתה מגיש לי את מעיל הפרווה שיזדקק לו רק בחורף. בוא לא נדבר על ביש מזל, פריץ. בוא נדבר על בושה. שלום. מה את עושה? מסדרת? לא, אני אורזת. אתה יכול לתת לי את מעיל הפרווה, בבקשה? מה משותף לאלבום The Wall של פינק פלויד ולאפר ואבק של יהודה פוליקר? לקפטן אמריקה ולוולדמורט מהארי פוטר, לרשימת שינדלר ולממזרים חסרי כבוד של טרנטינו. כל אחת ואחת מהיצירות האלה מושפעת בצורה כזו או אחרת, באופן גלוי או סמוי, ממלחמת העולם השנייה או מהשואה. אין ספור ספרים וסיפורים שעברו השראה מהמאבק בין בעלות הברית לבין גרמניה הנאצית כדי לבנות את המאבק האולטימטיבי בין הטוב לרוע המוחלט. עד כאן המובן מאליו. הרי ברור שהמלחמה הכי גלובלית, רצחנית והרסנית אי פעם שמעצבת את המציאות בה אנחנו חיים עד היום, תעצב גם את התרבות שלנו. העניין הוא שיש קו נוסף שמחבר בין כל היצירות שציינו וגם בין אלה שיעלו לכם לראש תוך כדי. כולן, ללא יוצא מן הכלל, נוצרו בשנות ה-80 וה-90, אפילו 2000 ומעלה, מעטות בסוף שנות ה-70. מה קרה ב-40 השנים שלפני כן? איך זה שכל היצירות שאנחנו מכירים, שדרכן למדנו ועיצבנו את ההשקפה שלנו על השואה, נוצרו שנים רבות כל כך אחרי שנגמרה המלחמה? שלום, אתם על מנוונים חסרי כבוד, אני עמית קלדרון, ובהסקט הזה נלך בעקבות השאלות האלה רגע, עמית, אתה רץ. את החסרי כבוד הבנתי, אבל מה קשור מנוונים? הקדמת את המאוחר, ידידי. כמו שמיד נראה, ליוצרים ואומנים היה אז הרבה מאוד מה לומר. החל בעליית הנאציזם ב-1933 ואפילו לפני נולדו אינספור שירים, ספרים, מחזות וסרטים חתרניים. את אלו המשטר הנאצי הגדיר כאומנות מנוונת. במקור המונח התייחס לאומנות מודרנית, אבל בפועל כלל כל יצירה שחוברה ונוצרה על ידי אויבי הרייך השלישי. היהודים, השחורים, הקומוניסטים ודומיהם. כל יצירה עם ניחוח קל של מודרניות שלרוב הביאה עם אחרות מחשבתית, רב גוניות ואינדיבידואליות, ערכים שאיך נאמר פחות התיישבו עם האידיאולוגיה הנאצית, כל יצירה כזו נחשבה לנחותה ולכזו שמזהמת את התרבות הארית. בקיצור, במנוונים חסרי כבוד נדבר על התגובה התרבותית ברחבי העולם למתרחש באירופה בזמן אמת. חלק מהיצירות הללו מוכרות גם בימינו וחלקן נדירות במיוחד, ועל אף חשיבותן מעולם לא קיבלו את הבמה הראויה. בהסקט ניתן ליצירות הללו קול באמצעות המחזות מקוריות שיבוצעו על ידי שחקנים ושחקניות נפלאים. מספרים נבואיים שחזו את רצח העם היהודי עוד לפני עליית הנאציזם, דרך שירים מרקידים מאזור הקריבים שהכריחו את היטלר, החל בסרטים של וולט דיסני וצ'רלי צ'פלי נגד המשטר הנאצי וחלה בשתיקה. שתיקה תרבותית שאפיינה את השנים שאחרי המלחמה. בפרק הזה הראשון נדבר על השנים שלפני פרוץ המלחמה, ועל היוצרים שכתבו על עליית הפשיזם והנאציזם תוך כדי שהם חזו בהם. נתמקד באלה שהרחיקו לכת והצליחו לנבא את העתיד הדיסטופי, וגם באלו שתיארו תחושת לנו זה לא יקרה. במונולוג הפתיחה שמענו את ג'ודית קיף מתוך המחזה אימתו ומצוקתו של הרייך השלישי, של המחזאי ברטולד ברכט. קיף הייתה אישה גרמניה נאהבת, חברה, שחקנית ברידג' ועקרת בית, אבל הפכה בן רגע רק לאישה יהודיה. בינואר 1933 היטלר הפך לקנצלר גרמניה. 5 שנים קדימה למעלה מ-100,000 חיילים גרמנים צעדו לאוסטריה וסיפחו אותה.
זוהי התקופה במתרחשים המערכונים במחזה שכתב ב-1938, יותר משנה לפני פרוץ מלחמת העולם השנייה. והוא לא תעמולתי או מלודרמטי, בסגנון שקט, חצי דוקומנטרי, ברכט מתאר את חייהם של אזרחים גרמנים מן היישוב. חיילים, פועלים, חקלאים, קצבים, עוזרות בית, מורים, רופאים ושופטים. ואת השפעות פוליטיקת השנאה שמחלחלת אל חייהם. ברכט אמנם היה מגדולי המתנגדים הגרמנים למשטר הנאצי בחזית התרבותית, אבל הוא לא היה בודד במערכה. לצידו כתבו נוספים, כאלה שחזו את המלחמה ואת השואה עוד לפני שהיטלר עלה לשלטון. ביניהם סופר אחד, אנרכיסט יהודי רוסי, שתיאר לפרטי פרטים את רצח העם היהודי, ובפסקה אחת דייק באופן מצמרר. הרומן הסטירי ההרפתקאות הבלתי רגילות של חוליו חורניטו ותלמידיו חובר על ידי הסופר איליה ארנבורג ב-1922. כן, 1922, 11 שנה לפני עליית הנאצים לשלטון, והרבה לפני שהפתרון הסופי עלה על השולחן. הדמות הראשית היא חורניטו, מורה פרובוקטיבי שסביבו מתאספים 7 תלמידים שוליות. בפרק 11, שנקרא נבואותיו של המורה על גורל השבט היהודי, מטיל חורניטו על אחד מתלמידיו להדפיס מודעה על פי נוסח שהכין. בעתיד לא רחוק תתקיימנה הצגות חגיגיות של השמדת השבט היהודי בבודפסט, בקייב, ביפו, באלג'יר ובמקומות רבים אחרים. בתוכנית ייכללו, נוסף על הפוגרומים המסורתיים האהובים על הקהל הנכבד, גם חידושים ברוח התקופה. שריפת יהודים, קבורת יהודים חיים בתוך האדמה, ריסוס שדות בדם יהודי ודרכי ביצוע אחרות, כגון גירוש או טיהור מגורמים חשודים וכולי וכולי וכולי. הכניסה חינם. על המקום והזמן תבוא הודעה מיוחדת. המורה, לא ייתכן כדבר הזה. המאה ה-20 ותואבה שכזאת. לשווא סובר אתה שאין דברים אלה עולים בקנה אחד. במהרה בימינו, אפשר בעוד 2, אפשר בעוד 5 שנים, תיווכח בהפך. המאה ה-20 תתגלה כעליזה וקלת דעת עד מאוד, ללא דעות מוסריות קדומות. מסתבר שזה לא הדבר היחיד שהוא הצליח לנבא, אז זוהי כמה שיהיה, באחד הפרקים חורניטו מתאר נשק השמדה חדשני ויעיל שקשור לרדיום. בעתיד הקרוב ורומז אפשר יהיה להשתמש בו על היפנים. 23 שנה אחר כך, פטמן וליטל בוי הגשימו את הנבואה. ארנבורג גם תיעד את המלחמה מקרוב ובגוף ראשון, והפך לסמל בקרב חיילי הצבא האדום, ואנחנו עוד נחזור אליו בפרקים הבאים. איך ארנבורג הצליח לחזות את הזוועות שצפה העתיד לעם היהודי באופן מדויק כל כך? פרשנות לכך אפשר למצוא בדבריו של ההיסטוריון הפרופסור יאיר אורון. לפיו דווקא רצח עם אחר, העם הארמני, שהתרחש במהלך מלחמת העולם הראשונה, היה יכול לתת אינדיקציה למה שעלול לקרות לעם היהודי. כשפרופסור אורון נשאל מה משותף למעשי הג'נוסייד שחקר, ענה כי לכולם קודמת תקופת הכנה. ההכנה היא אסטרטגית ויותר מכך נפשית. הוא מתאר כיצד היה צריך להפוך את העם הנרצח לתתי אדם, לחשוב עליהם כמו על מקקים, כי כך יהיה פחות קשה להרוג אותם. רצח העם הארמני בהחלט עורר הדים בקרב היהודים. ב-1933 הסופר היהודי פרנץ ורפל פרסם את הרומן 40 הימים של מוסא דאג, המבוסס על המאבק של הארמנים. הרומן הפך לספר הנקרא ביותר בגטאות בפולין לצד מלחמה ושלום, ושימש מושא התייחסות ודוגמה לאנשי המחתרת בגטאות. וגם בארץ הושפעו ממנו. התוכנית שהתכוונה להגן על היישוב היהודי מפני פלישה גרמנית ב-1942 נקראה תוכנית מצדה, תוכנית קרמל ותוכנית מוסא דאג. שריפה, אחים, שריפה, עיירתנו בוערת כולה. ברוחות שחורות יסערו, להפות חורבן יבערו, עקבותיה לא נשארו, היא עולה. העיירה בוערת.
השיר הזה, שידוע גם במילים הראשונות שלו, שריפה, אחים, שריפה, הוא כנראה היצירה הכי מוכרת שבה נעסוק בפרק הזה, בטח לאוזניים ישראליות. פחות מוכרת העובדה שהוא נכתב לפני השואה, בשנת 1938, כתגובה לאנטישמיות הגוברת לא בגרמניה, אלא דווקא בפולין, בקרקוב, בה חי המשורר והמלחין מרדכי גבירתי. בזמן השואה השיר הפך להמנון, שאושר בגטאות ובמחתרות היהודיות, כי חוץ מהנבויות שבו, הוא גם קורא להתנגדות. חיש הושיטו יד אוהבת, והצילו מהמוות. בדמכם קבו שלהבת, חיש קבו בדם. תשעה בספטמבר 1933, ממען מר מקס אייזנשטיין. מקס היקר, כפי שאתה רואה, אני כותב על נייר רשמי של הבנק. הדבר נחוץ משום שעליי לבקש ממך טובה, וברצוני לעקוף את הצנזורה החדשה שהיא קפדנית ביותר. אין לי כל אפשרות להתכתב עכשיו עם יהודי, לא כל שכן כשאני נושא בתפקיד רשמי. ובאשר לצעדים החריפים שננקטים כאן ומטרידים אותך כל כך, גם בעיניים לא מצאו חן בתחילה, אך למדתי להכיר בצורך בהם, מכאיב ככל שיהיה. מעולם לא שנאתי יהודים כפרטים, אותך תמיד אימצתי אל ליבי כחבר, אך דע לך שאני מדבר במלוא הכנות כשאני אומר לך שאהבתי אותך לא בגלל השתייכותך לגזע שלך, אלא למרותו. אני מצטער שההתכתבות בינינו חייבת להסתיים כך, מקס. אולי יום אחד יתלכדו שוב דרכנו במחוזות שלווים יותר. שלך כתמיד, מרטין שולזה. הקטע הזה הוא מתוך הספר "מען לא ידוע" של הסופרת האמריקאית קת'רין קרסמן טיילור. בקלות אפשר לחשוב שמדובר במכתב אמיתי שכותב אזרח גרמני לידידו היהודי כמה חודשים אחרי עליית הנאציזם, או אולי יומן שנכתב במהלך השואה. אבל לא. מען לא ידוע פורסם, כמו המחזה שאיתו פתחנו, כשנה לפני הפלישה של גרמניה לפולין. ובניגוד ליצירות שדיברנו עליהן עד עכשיו, היצירה הזו נכתבה מעבר לים, והייתה מהראשונות לחשוף את הציבור האמריקאי לאכזריות של המשטר הנאצי. בלי שום הקדמה או קטע מתווך של הסופרת, רק מכתבים כמו זה, עולה ההשפעה המרעילה של האידיאולוגיה הנאצית על האזרח הגרמני הפשוט. במקרה הזה, על מרטין שולזה, גרמני בן 40, נשוי ואב לשלושה בנים, המתכתב עם חברו מקס אייזנשטיין, גרמני ממוצא יהודי שהיגר לארצות הברית. למרות התחנונים של מרטין לניתוק הקשר בשל מוצאו היהודי של חברו, מקס ממשיך לכתוב לו ללא הרף כי נקמה על התנהגותו. יום אחד מכתב שמקס כתב חזר אליו לסן פרנסיסקו, שעל המעטפה נכתב "מען לא ידוע", וכך הוא והקוראים מבינים שהנקמה התממשה. בדומה לקרסמן טיילור, גם ריימונד פרצל, הלו הוא הסופר הגרמני סבסטיאן הפנר, תיאר את סיפורו של האדם הגרמני שכפי שמדינתו משנה את פניה, כך גם הוא. ב-30 בינואר בערך ב-5 הופיעו עיתוני הערב. הוקמה ממשלת איחוד לאומי, היטלר ראש ממשלת הרייך. זה היה כל כך דמיוני, כל כך לא מתקבל על הדעת לראות את זה שחור על גבי לבן. היטלר, ראש הממשלה. לרגע עלתה באפי כמעט פיזית צחנת הדם והתינופת של האיש הזה, היטלר. וחשתי משהו דומה לאימה ולבחילה שמעוררת חיה טרף מתקרבת. לפרצל עצמו לא הייתה שום סיבה נראית לעין לעזוב את מולדתו ב-1938 ולהגר לבריטניה, ובכל זאת הוא עשה את זה. הוא לא היה יהודי, לא היה קומוניסט, הוא לא היה הומוסקסואל או אומן מודרניסטי. אז למה? הוא היה סטודנט מצליח למשפטים, ובדומה לרבים מבני דורו הוא יכול היה לעמוד מן הצד, או אולי להתנגד בשקט חרישי, או לחילופין ללכת בתלם ולהפוך לנאצי, להיות בורג קטן או גדול במכונת ההשמדה. אבל שתי סיבות ליוו את ההחלטה של פרצל. ארוסתו הוגדרה כיהודייה תחת חוקי נירנברג, ומעבר לכך, בתוך עמו הוא ישב. הוא היה עד לקהל המשולהב, להרצת הכוח, לשטיפת המוח, לאדישות של אנשים מכובדים והגונים, ומול כל אלה הוא חש ניכור מוחלט וזעם.
הוא צפה בהשחתה של המולדת שלו. השכן וחבר של אתמול הפכו למלשינים של היום, ופרצל החליט לתעד את התהליך בזמן אמת. קולניים ופראים ככל שיהיו, הרי ברור שלכל היותר עלה בידם להציס את פני השטח הפוליטיים ואילו לכאן, אל מתחת לפני הים של החיים האמיתיים, ידם לא הגיע. האומנם, האם לא הגיע משהו מן הסערה שעל פני השטח גם למעמקים? נטייה פתאומית שלא להתפשר, נכונות לסנוע שחלחלה אל ויכוחים פוליטיים פרטיים, ועצם הצורך המתמיד להתעסק בפוליטיקה? והאם לא השפעת הפוליטיקה היא שהפכה את המשך החיים הנורמליים, הלא פוליטיים, למין הפגנה פוליטית? הספר סיפור של גרמני, 1914-1933, הוא מעין ביוגרפיה המתארת את סיפורו של אזרח גרמני צעיר שמביט על סביבתו הקרובה. הוא מביא את סיפורם של בני משפחתו, חבריו ועוד מאות אלפים בני דמותם, שחייהם השתנו נוכח המציאות החדשה. הספר נגנז על ידי פרצל, והתיעוד האותנטי של רוח התקופה נשכח כליל. עשרות שנים קדימה, בנו של פרצל מצא את התיעוד של אביו בין חפציו לאחר מותו, ופרסם אותם לראשונה רק בשנת 2000. לא תמצאו בכתביו עדויות על החיים בגטאות, מחנות השמדה, תאי גזים, אבל דווקא בקריאת הסיפורים הקטנים, היומיומיים והאישיים הללו, אפשר לראות ולהבין לעומק איך שוקעת אומה. אז מה היה לנו עד עכשיו? ראינו את התגובות המגוונות לסדר היום החדש באירופה. אבל איך הביטו על עליית הנאציזם כאן, בארץ ישראל, אז פלסטינה? בפרק הבא נדבר על הנבואות שחזו את השמדת העם היהודי, ולצד זאת גם על מדורי ההומור שהתחילו להופיע בעיתונים הגדולים של היישוב העברי. וגם איך הקהל העברי הגיב להצגה האנטי-נאצית שעלתה באבימה ב-1934, והאם היטלר הורעה למוות באמצעות סם דרום אמריקאי והוחלף בחפיל? אני עמית קלדרון, תודה לכותב והעורך הראשי שי חסקי, למאיה מידן שערכה, כתבה והפיקה, ליועד מאיר על העיצוב ועריכת הסאונד, ולהדר פרנקנטל, ראש מחלקת גלץ הסקטים. תודה גדולה לאלו שנתנו קול ליצירות שהופיעו בפרק הזה, תומר קפון, דרור קרן, מעיין בלום, יואב מוסק, יותם שבתאי ושקד יוסקוביץ'. תודה מיוחדת גם למשה פולק, מנהלת הארכיון של יד ושם. עד כאן הפרק הראשון של מנוונים חסרי כבוד, על יצירות שנכתבו לפני מלחמת העולם השנייה והשואה. תודה לכם ולכן על ההאזנה, נשתמע בפרק הבא.